פתאום, ללא עזרה, קיבלו כ-300 משפחות של חקלאים הודעה, עבודה של חודשים רבים עלולה לרדת לטמיון. הפעם לא הקורונה אשמה. לא דמיינו דבר כזה, בטח לא בתזמון הזה. לזה מחכים כל השנה. התזמון של הגידול הזה, השיא של היבול שלו, מגיע בדיוק בנקודת זמן שצריך אותו. וזה בדיוק בעוד שבוע, שבועיים, שלוש. לקריסמס, לחגים שם בחול. במשך שנים רבות חקלאים ישראלים בבקעה, במערב הנגב ובערבה, מייצאים את התוצרת בעזרת מטוס אל על שיוצא בכל לילה לבלגיה. דווקא לקראת שיא השנה הודיעה חברת התעופה הלאומית, זה נפסק. מה עם הסחורה? שאלה מצוינת. הניילון מעלינו? שולם. הניילון למטה? שולם. השתילים שולמו. הכל שולם. השאלה אם נראה גמול על זה. השאלה אם נצליח לשנע את הדבר הזה למי שמחכה לו בצד השני. תנו לנו זמן להתארגן, בואו נחשוב על פתרונו, בואו נחשוב ביחד, אנחנו עובדים איתכם עשרות שנים. אי אפשר cut clear, זהו, ממחר אתם זרוקים לכלבים. יש כאן כמה מאות משפחות בתוך הענף הזה, שבסכנה של ממש מכה אנושה. ארגון מגדלי צמחי התבלין מעריך את השוק בעשרות מיליוני אירו בשנה. תקופת חג המולד וראש השנה האזרחי היא העמוסה בשנה ליצואנים, יותר משליש מהייצוא בשנה כולה. אי אפשר להחסן את זה. יש לו חיי מדף מאוד קצרים. אתה כותף, אתה למחרת אורז וזה טס. אם לא יהיה פתרון והסחורה הזאת לא תוכל להגיע לחול, אז זה הפסדים של מאות אלפי שקלים. החקלאים הישראלים יודעים להביא אותו בצורה הכי טובה שיש. באמת? כן. בצורה הכי טובה שיש. ולקוחות שמעריכים איכות עדיין דורשים אותו. ואנחנו ממשיכים להתאמץ קשה כדי להביא את זה לצד השני. מעלל נמסר, לצערנו החברה שממנה חכרנו את מטוס המטען החליטה לבטל את ההסכם מסיבות שאינן קשורות לאלעל. על אף זאת, אנו עושים מאמצים גדולים כדי למצוא פתרונות מיידיים למטען, בעזרת מטוסי נוסעים וחכירת מטוסים נוספים.